בר דעת, הפודקאסט של אוניברסיטת בר אילן. שלום, ברוכים וברוכות הבאות לבר דעת. משבר הגבריות. האם מדובר על משבר אמיתי, לפיו חלה הנסיגה בפריבילגיה הגברית על ידי הפמיניסטיות? ואם כן, מה הקשר בין אותו המשבר לבין תרבות הפיקאפ? מי שתעזור לנו לענות על השאלות הללו היא דוקטור סיגל אופנהיים שחר, מהתוכנית ללימודי מגדר מהפקולטה לחינוך. שלום סיגל. היי שי. בואי נתחיל רגע מאולי עברת מושגים ולהבין איך אנחנו יכולות לדבר גם על שתי השאלות הללו, אבל כמובן נענה על שאלות נוספות, גם קצת בהקשר האקטואלי, אולי גם בהקשר הפוליטי, אבל... אני אשמח. מה זה בכלל? אני אשאל אותך, את מסתובבת לפעמים בדיזינגוף סנטר או באזריאלי, את רואה גברים, קבוצות גברים שעומדים ובאופן שיטתי, כאילו מנסים להתחיל עם נשים. כן, זה קורה. בדרך כלל אלה יהיו מתאמני פיקאפ, הם גברים שבאים לאיזה קורס כדי ללמוד את רזי הפיתוי. אוקיי. עכשיו, אני אגיד לך אחר כך שעושים עליהם פיקאפ גם כן, אבל אני, זה חברות שונות שקלטו, הן מנצלות את מה שאת... אמרת, משבר הגבריות, והן מציעות לגברים קורסים שמלמדים אותם איך לחזר אחרי נשים, וגם אחר כך הם נותנים להם אימוני שטח באחד על אחד, מה שגורם להם להרוויח עוד יותר כסף, למנצל את הצורך הנואש הזה. בפועל הן מלעודדות את הגברים להתחיל עם נשים באופן דומיננטי. מלמדות אותם, החברות האלה, לאמץ, גברים לאמץ גבריות רעילה, כדי להאמין שהם צריכים לחדור למרחב שלך, או של נשים אחרות, ולהפעיל מניפולציות פיתוי, כדי אני אשתמש רגע במושג שלהם, לסגור עסקה, להעמיס נשים, לעשות שפע. זה נשמע די מזעזע מה שאת מתארת, מעבר לזה שהתופעה על פעם מוכרת לי, אבל כשאת מדברת על השורשים שלה, זה די מבהיל. כן, היא מאוד מכוערת והיא די נפוצה בעולם, היא ידועה כמחזקת את המושג שנקרא תרבות האונס, שגברים רואים נשים רק כאובייקט מיני להמסע, והגברים האלה בסופי שבוע לומדים, את יודעת, דרך כלל חיילים, צעירים, אנחנו נדבר אחר כך מי יותר נמשך לקהילות האלה, אבל, או לחברות האלה, אבל המטרה היא לא להתחיל נשים כדי להכיר נשים, המטרה היא לחזור לחבר'ה ולספר, או לתקן גבריות פגומה, אוקיי? אפילו אני הייתי אומרת, הגדרתי אותם כקטגוריה של מי שספג בריונות בעבר, ומוגדר כילד כפות, שלא מצליח למצוא דרך לתקף זהות ולקושש און סמלי זולת השימוש בגבריות, ולכן הוא מנסה ללמוד להיות דומיננטי כדי לשמר איזה סוג של גבריות מסורתית, כוחנית, אלימה, כובשת. בואי נעשה שנייה את החיבור בין משבר הגבריות לבין הפיקאפ, נרחיב את שני המושגים הללו. מה זה משבר הגבריות? אנחנו כבר יודעים, ריוויין קונל מספרת לנו שכל תרבות למעשה מעצבת את תפיסת הגבריות שלה, לפי הצרכים שלה והערכים שלה, ויש אידיאל גבריות שונה, וקבוצות של גבריות אחרות שמנהלות כל מיני סוגי מסע ומתן. זהו, כי לא כל גבריות כן, דומה לרעותה נכון, על פניו. נכון, ובכל זאת, יש כמה עקרונות מאוד דומיננטיים. קודם כל, יש עקרונות של גבריות הגמונית, דומיננטית ברוב התרבויות. יש מקומות שבהם יותר מצ'ואיסטית, יש פחות, אבל היא נוכחת. אבל דבר נורא חשוב ומשמעותי, זה שגבריות היא מושג של תהליך העשות. את יודעת, את צריכה לעשות איזה, את לא יכולה לעשות אותו, אבל גברים אמורים לעשות becoming מתמשך ללהיות גבר, ולדאוג כל הזמן במהלך כל התהליך הזה, אני משווה את זה למין איזה טיפוס בלתי פוסק על אר גבוה, לעבר איזה אידיאל מדומיין או נחשק, זה ששלילת הגבריות היא סנקציה נוראית. אז את כל הזמן, לא את, אתה כל הזמן צריך לדאוג שלא תישלל ממך גבריותך. זו הסכנה אגב שמתחילים לעבור לדבר בלשון נקבה, אז את יודעת, את גם מדברת על גברים כבר בלשון נקבה. אנחנו נקבל את כל הלשונות. אז בכל אופן, אתה, הגבר הצעיר, הנער, לומד שהוא חייב לעשות, הוא עושה את תהליכי חניכה שלו, אין אישייטים, הם תמיד בתוך הקונטקסט או התרבות שמגדירה את האידיאל של איך גבר צריך להיראות, להתנהג, מה צריך לעשות, ויש דברים שהם מאוד דומיננטיים ודומים. דייוויד גילמור, אחד החוקרים היותר ותיקים של גבריות, דיבר תמיד על, על, על הקטע הזה של גבר צריך להגן, לגונן, לפרנס, להזיע, וכמובן להזריע, סליחה, אבל לדאוג לגדור ההמשך, כי בלעדיו לא יהיו ילדים כמובן. אז אנחנו משתמשים בשלושה נוזלי גוף טיפיקליים, זה אדם וזה, רק כדי להסביר את מהות הגבריות. באיזה אופן משתמשים בזרע, סליחה, על ה...
על זה שאני מרחיבה את המטאפורה כך, ובאיזה אופן הזיעה מקבלת ביטוי, זה כבר משתנה בתקופות השונות, בתפיסות השונות ובתרבויות השונות. אז כרגע הגדרת לנו מאפיינים של גבריות מהבחינה שבאמת המחקר, מהו משבר הגבריות? יש לו איזושהי המשגה, משהו שאנחנו ממש יכולות להגדיר? הטענה, יש לא מעט אנשים שמדברים על זה בכל מיני וריאציות, קימל, קונל, הם כולם חוקרי גבריות ידועים ומוכרים. אני רגע אדבר על לינארד וג'ונסון דווקא, שהם סוג של חוקרים, שהם מגדירים את זה כאיזושהי, כולם מדברים על זה, שזה איזה תגובת נגד לתנועה הפמיניסטית. זאת אומרת, אוקיי, יש פה עכשיו איזה שוויון, או דרישה לשוויון, תביעה לשוויון, מה זה אומר? מצד אחד חלה נסיגה בפריבילגיות של גברים, אנחנו כבר לא יכולים לקחת אישה, לבנות לבית, לעשות את הסקס מתי שבא לנו, אישה כבר לא תלויה בי כגבר כדי להיות עצמאית, יכולה להצביע, יש לה חשבון בנק, יש לה עבודה, יש לה רכב, יש לה רישיון נהיגה, וואו, מה זה אומר עליי כמפרנס, מה זה אומר עליי כאחראי, מה זה אומר עליי כמגן, מה החברה אומרת על זה גם, לא רק במובן האינדיבידואלי. ואל מול הדבר הזה יש תגובות שונות של בין רתיעה והתנגדות מאוד מאוד חזקה, ועד הסכמה והליכה לקראת מה שנקרא פרו-פמיניזם, הגברים הפרו-פמיניסטים. אבל עדיין נוכחת אותה תפיסה או הנחה ביחס לגבריות מסורתית ולגבר דומיננטי, ובישראל היא מתחברת מאוד חזק לדמות של הלוחם עשוי ללוחת, המיליטריזם אצלנו עוד חי ופועל, לאט לאט כבר פחות, עובדה שאפילו בבחירות האחרונות, מפלגה של גנרלים לא קיבלה את האחוזים, כמו מפלגה של אנשים שאפילו לא היו בצבא, אז משהו משתנה, משהו פה מעיד, יש אלטרנטיבות, לפעמים משתמשים במושג יהדות כאלטרנטיבה, לפעמים במושג של דמות ההייטקיסט, כאלטרנטיבה, אבל עולות ותופסות את המקום שלהם על הבמה, אלטרנטיבות של גבריות אחרת. מה שאנחנו יכולות לזהות מאוד מאוד חזק, זה שמי ששייך לקבוצת מיעוט, או לא בטוח בערך שלו, מנסה באופן כוחני להוכיח את הגבריות שלו, אוקיי? אנחנו בספרות, הספרות קוראת לזה גבריות. גבריות שברירית שזקוקה כל הזמן לתיקוף והוכחה, שהיא אכן ראויה ושווה, כי היא יושבת ונשנת על אותה תפיסה של גבר דומיננטי, על תפיסת כוח מאוד כוחנית וחזקה. ומי שהוא לא בתוך קבוצת המיעוט? אז מי שיש לו און חברתי או סמלי, מצליח לבנות איזה גבריות אלטרנטיבית, את יודעת, לקחת כוח מהיבטים אחרים. ואז להעצים את זה, או לחדש את תפיסת הגבריות? אולי לייצר אלטרנטיבה לאותה גבריות דומיננטית בדרך אחרת. אוקיי, הוא כבר לא זקוק להוכיח את אותו אידיאל נחשק מדומיין של גבר, גבר הוא כזה ש... אבל מי שלא, או שהיה בעבר ילד כפות וסבל מבריונות, ומרגיש שהוא כל הזמן צריך להוכיח את הגבריות שלו באיזושהי דרך, אז השוויון של האנשים הזה מבאס אותו, כי אז מה הוא יעשה עכשיו? אם הן לוקחות כוח, אז על חשבון מי הם יקחו כוח? ואם הן בתחתית הסולם החברתי, אז הם צריכים להכניע איזו אישה, כדי שהם יוכלו מזה לקחת את הכוח, כדי להראות לחברים שלהם שהם גם... הם גם גברים. ובהכרח להכניע אישה ולא גבר אחר? לפעמים הם מכניעים גם גברים אחרים. אנחנו יודעים שפגיעות והטרדות מיניות, גם של גברים וגם של נשים, נעשים על ידי גברים אחרים, שהם חווים את עצמם יותר דומיננטיים, יותר חזקים, זו כוחה של פטריארכיה, כתב על זה לא מעט צבי טריגר. אבל כשאנחנו מדברים על סיטואציה כזאת, קל לנו להבין איך הם מרגישים שיש להם נסיגה בפריבילגיות, כי הם כבר לא אחראים על הסדר החברתי, הם כבר לא מגדירים מה חשוב, לא בזירה הציבורית ולא בבית, ואם יש לי אישה רצון משלה, והיא למשל רוצה להיפרד, גבר גברירי, עשוי להקות אותה, אולי גם לרצוח אותה, ובעוד הוא יש עונש חדש לנשים מרדניות, זו תופעה הולכת ורווחת, ששופכים להם חומצה לפנים, כדי שיתביישו בפינה, ועכשיו גם אף גבר אחר לא ירצה, זאת אומרת, יש פה נקמה מאוד מאוד ברורה ונוכחת, על העובדה שיש מישהי שאיזה לקום כנגד הסדר החברתי, ולהטריס כנגדי, היא הפכה להיות דמות ולא רכוש האובייקט, שיש לה רצון משלה, איך ייתכן הדבר. אני רגע אגיד שלינארד וג'ונסון ממש, שמחברים את התחושה הזאת של גברים שמרגישים שהם איבדו את הפריבילגיה, הם משוכנעים שנשים החליטו להשתלט על העולם, והם קוראים לזה סקסיזם הופכי. נשים החזקות שואפות לדכא אותם ולהחליש אותם. זאת אומרת, הם ממשיכים להישמש באותם דימויים של כוח, וכמו שהם יצרו עולם היררכי שהם במעלה הדרגות, הם בטוחים שאם עכשיו יש היפוך, אז זה מה שאנשים תרצנה לעשות להם. הם לא יכולים לדמיין עולם שוויוני. והם מקשרים את זה, לינארד וג'ונסון, למיקומים של דיכוי מעמדי כלכלי וחברתי על רקעים שונים, וההצטלבות של הדיכויים עשויה לדחוף גברים לתקף לעצמם זהות באמצעות גבריות דומיננטית כוחנית, שמדגישה כוח, הישג וכיבוש, ואז שטח אדמה או עוד אישה, ולכן אנחנו מגדירות איזה גבריות רעילה.
יש עוד דרכים להתמודד עם משבר הגבריות? כן, יש. המפגש הזה בין אידיאולוגיה גברית לאידיאולוגיה פמיניסטית יכול להניב קונפליקט עם הפחדה דיכוטומית ובינארית, שמחזקת את הגבריות השמרנית ושיח של זכויות הגבר, ויכולה גם לקדם תפיסה של למידה וגבריות תרפויטית, או סולידריות ואמפתיה, מה שאנחנו נקרא גבריות פרו-פמיניסטית. ומה שחשוב זה מה יכול לעזור לייצר את המעבר הזה, מה יכול לעודד את הנטישה לעבר גבריות פחות הגמנית כוחנית. כי הפיקאפ או חברות הפיקאפ, הן משמשות דוגמת קצה לתופעה הגברית הזאת, זאת אומרת... אם אני כזה שהיא פתרון לאותה בעיה שתיארנו, של גברים שחשים שיש איזשהו משבר גברי. נכון, וזה לא הקצה-קצה, הקצה-קצה זה האינסלים. הגברים שרוצחים נשים, כי הם מרגישים שממש, נאמר, הם גברים שהם... באופן מסורתי, היו משתמשים בכוחם כך או אחרת, עצם היותם גברים. היום הם מרגישים שנשים לא רוצות לבחור בהם, כי הם לא אסתטיים להם, כי הם לא נעימים להם, ולכן הם נשארים, מרגישים מודרים לשולי החברה, והם כועסים על הזכות הזאת של נשים לבחור ולהחליט מי מהגברים זכאי לקבל מין ומי לא, ולכן הם יוצאים לרצוח נשים. זאת אומרת, באופן שיטתי, זאת תופעת קיצון, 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 שקשורה למונחים נוספים והקשרים נוספים, אבל אני אשאר רגע בעולם של הפיקאפ, ואני אגיד שגם הוא תופעה שנולדה מבריונות של גבריות רעילה, זאת אומרת, זה תולדה שממשיכה לשחזר ולשעתק את עצמה. זאת אומרת, היא מייצרת בגיעות לא רק לנשים, אלא גם לגברים שמרגישים שהם נשבים בעניין הזה או בעיקרון הזה, ומרגישים שהם חייבים להיות גבר-גבר כדי לתקף או לתקן את מעמדם המצולק בעולם הגבריות. כמראי, כזכור לך, הדבר הכי גרוע זה שלילת הסנקציה כגבר. ואם אישה לא רוצה גבר, אז הוא כנראה לא מספיק גבר, זה נורא והיום. בעולם שלהם. עכשיו, אנחנו מדברות כאן על התרבות הזאת, אבל זה לא במקרה. את ממש חקרת את התופעה. תוכלי לספר לנו איך הגעת למחקר וגם מה גילית בו? כן, אז בכמה מילים, כי יש מאמרים שנכתבו סביב המחקר המתמשך הזה, אבל הגעתי ממש במקרה, סטודנט שלמדתי תואר שני בכלל בחוג לסוציולוגיה, ומתברר שהוא ניהל חברה כזאת, מאוד דומיננטית והוא מאוד מוכר, ולאט לאט מתוך תהליך הליווי, באמצעות הכשרה של צוות מנהל קשס, סיימנו את יחסי המרצה סטודנט, הוא התחיל להתפקח, החברה שלו התחילה להבין תהליכים, ולאט לאט פתאום נוצר לי מחקר אתנוגרפי, שהלך והתפתח והתקדם בשנתיים שליוויתי. מתוך המחקר למדתי שהחברות האלה מפתות את הגברים הצעירים באמצעות אשליה, שהם יוכלו להיות גברים ראויים, ולאט לאט הבנתי להתחיל עם שף אנשים, זה בחינת אמצעי שהמטרה שלו בכלל לא אנשים, אלא לחזק את הגבריות הפגועה או השברירית. ואז חשבנו על סדנה שאולי תתקן את הדבר הזה, את המסרים האלה ואת החוויה הזאת, ותקדם את האפשרות לדבר על אותה פגיעות, חולשה ובושה. נשמע קצת יומרני, אני חייבת להודות. אז קראנו לזה התהליך, והיה ברור לנו שרק הוא יוכל להעביר את זה, כי הם לא ישמעו אישה, בטח לא. זאת אומרת, מאסטר פיקאפ שמתפקח יוכל להעביר את זה טוב יותר. והיו לנו כמה מטרות, שאני תכף אדגיש אותן, אבל מה שאני רוצה לומר זה שהתגובה הייתה שהם התחלקו לשלוש קבוצות, קבוצות של גברים שהתנגדו מאוד לתכנים וחיזקו את אותה גבריות דומיננטית רעילה, מה שנקרא על פי לינארד וג'ונסון גבריות שמרנית מאוד, מסורתית, והקבוצה השנייה והשלישית התחילו לנהל מסע ומתן יותר שברירי או יותר נאתר עם המסרים, ופתאום הם לא ראו רק אובייקט בנשים, פתאום הבינו איזה תהליך דיכוי, הם מעבירים את עצמם בתהליך טיפוס המייגע הזה אל ער הגבריות הנחשק הזה שהם האמינו שהוא היחיד שקיים והיחיד שחשוב, וקראו להם דברים מאוד מעניינים בתהליך הזה. בסופו של דבר שני שליש מהגברים שמשובים במחקר עידו על היעטרות ועל קבלה של התכנים ברמה כזאת או אחרת, חלקם ניהלו עם זה מסע ומתן יותר שברירי, חלקם ניהלו עם זה מסע ומתן יותר נאתר, ראו בנשים פחות אובייקט, ראו את עצמם מדוכאים, טפסים על הער המייגע הזה, אל עבר גבריות שהיא אידיאל נחשק ומדומיין, שאין צורך בכלל אולי לעשות את זה מראש, את אותו טיפוס מייגע. וזה מעיד על איזושהי תקווה שקושרת חינוך. היית אומרת שהניתוח הצליח? והחול אמת. סיגל, מה היה בתהליך? בואי תנסי רגע לתאר לנו כדי שנבין מה אותם משתתפים עברו. התרה הייתה לנהיג גברים מהפיקאפ, מתוך מחשבה שזו הדרך לקדם גבריות. זאת אומרת, להבין שיש יותר מדפוס אחד של גבר ראוי, לקדם הבנה לגבי מערכת יחסים הדדית ומכבדת, להיות במצב של לרצות ליצור קשר אינטימי, הדדי ומיטיב, וגם להבין שדומיננטיות היא לא בהכרח תכונה גברית, בטח לא באופן שבו הם נתנו לה ביטוי, להשתחרר מהצורך לעבוד את הדימוי הזה של הגבר-גבר, שהתקשורת ומסרים אחרים שוטלים במוחנו כל הזמן, להבין שתחושת בושה חברתית נובעת מתרבות היררכית, שהם ממשיכים לתחזק ולחזק,
וכמובן, כמובן להשתחרר מהאפשרות הזאת היא לראות באישה אובייקט אחד, אחיד, וכמו שהם קטגוריה שמורכבת מגברים שונים, מצרכים שונים, נשים הם לא קטגוריה אחידה שמורכבת מצרכים דומים ורצונות זהים, ובעיקר, כמו שאחד הגברים אמר לי, כל אחת רוצה שגבר ייקח ויחליט בשבילה על המין, כדי שהיא תוכל להשתחרר מהצורך להרגיש הישרמותה. זה מה שהוא אמר. סיגל, סתיארנו את הסיפור הזה של הגבריות ומשבר הגבריות, וכמובן תרבות הפיקאפ והתהליך שאת חקרת במסגרת המחקר שלך, ובאמת התהליך שעברו אותם גברים שהשתתפו במחקר, אותם חברי קבוצת הפיקאפ. אנחנו מתקרבות לסיום, ואת על פניו סיימת את התיאור של התהליך בטון, מי יודע מה, לא בדיוק אופטימי. ועדיין, מה את חושבת שצריך לעשות? האם יש איזושהי תקווה? יש. אוקיי, אני תמיד אומרת, אנחנו עוסקים בחינוך, עוסקות בחינוך, אנחנו חייבות להניח שיש תקווה. אבל אם היית שואלת אותי, לפני הבחירות הייתי עונה לך באופן יותר אופטימי, אבל היום אני רואה כל כך את הקשר הישיר בין גבריות רעילה, תרבות כוחנית, לאקלים האלים והבריוני שאנחנו חוות וחווים היום, ויש מסר מאוד של שיח זכויות ופריבילגיות בשם גבריות, וזה מאוד דומה לתפיסת יהדות של עליונות יהודית מאוד מסוימת, זה דומה מאוד לעליונות הגברית או הגברירית, שכל הזמן זקוקה לחזק ולתקף את עצמה על ידי הפחתת הערך של האחר שעומד מולה. במקרה של גבריות זה הנשים, במקרה של היהדות זה על מי שאינו יהודי. אז זה נראה מאוד דומה, מאוד מזכיר את עצמו ומאוד מלחיץ, אוקיי? ומאיים ומפחיד, כי כן, יש, אנחנו עולים במופעי הבריונות והאלימות כל הזמן. אבל במקביל יש המון התפתחות ויש המון מודעות בחלקים אחרים, יש תהליכי בקלש כאילו מאוד דומיננטיים ומייצרים שיחים סותרים, אנחנו יכולים לראות דימויים של אבהות חדשה וגבריות חדשה בחברה החרדית, כי נשים יוצאות לעבודה והזוג, האברכים לוקחים חלק יותר פעיל בחלוקת הבית וזה יוצר, את יודעת, איזשהו שינוי ותנועה פנימית מאוד מאוד דקה עדינה אבל משמעותית, ואנחנו רואים גברים בחברה החילונית שהם הרבה יותר לוקחים חלק בעבודות הבית, נכון, עדיין לא באופן שוויוני גם מי שחושב, ובכל זאת, יש המון שינויים לקראת הדבר הזה, ואלטרנטיבות לגבריות ראויה, הולכות ומתפתחות כאן לנגד עינינו, ויש יותר ויותר גברים פרו-פמיניסטים, לצד המופעים של גבריות אלימה וכוחנית וסקסיסטית, וזה באמת לא ברור בסוף מי לוקח את הטון. זה הקיצוני משני הצדדים, מה שנקרא. כן, קצת, אבל אני רוצה רגע להגיד שמאחר ואפשר מראש, מבחינה חברתית וסוציולוגית וחינוכית, לזהות מי מועד לתקף זהות גברירית, אוקיי, בהיעדר אפשרות להכיוון חברתי או סמלי בדרכים כאלו אחרות. אז לא רק חינוך, אלא גם שינוי חברתי עמוק יכול להרחיב את טווח האפשרויות האלה עבור גברים שבאמת מאמינים שהתפקיד היחיד שלהם בעולם זה להיות דומיננטיים, לפרנס היטב ולהגן על האישה. שהיא הופכת להיות מעין רכוש פרטי שלהם. וברגע שהם משתחררים מהנחות המסורתיות והלא רלוונטיות, אלה הם יכולים להשתחרר מהדיכוי עצמי, שהם עצמם מראש קבלו את עצמם לתוכו, ולהשתחרר מהמאמץ הזה, לטפס על הר הגבריות המדומיין והבלתי בלתי נגיש וכביש הזה, כן? אז אנחנו חוזרות למעשה לקלישה הקלאסית והנכונה, ששחרור מכבלי הגבריות ישחרר שחרור של נשים, ויצור שוויון, מצב שכל אחד יכול להתמקם באופן ראוי ומכובד יותר. אני, אם הייתי משתמשת במונחים של אורית קמיר, אז כבוד, להשתחרר מתפיסת כבוד של הדרת כבוד וגינוני כבוד לעבר כבוד, כבוד אנושי בסיסי של ערך האדם לכל אחד ואחת. ואם אני אלך למשהו שעבר כאן כחוט השני לאורך כל השיחה שלנו, זה שהכל מתחיל מחינוך. הכל מתחיל מחינוך. דוקטור סיגל אופנהיים שחר מהמחלקה, לא, מהתוכנית, אוקיי, שנייה, מהפקולטה לחינוך, אני צריכה להגיד, סליחה. דוקטור סיגל אופנהיים שחר מהפקולטה לחינוך, המון המון תודה. תודה. תודה שהאזנתם לנו. באפליקציית בר דעת תמצאו עוד הרבה פודקאסטים מרתקים, גם בנושאים דומים וגם בתחומי ידע שונים לגמרי. בואו לגלות אותם. ערכה והפיקה שי קלוט. תודה על ההאזנה.